אוקיי, שלום לכולם. הנושא שלנו, הכותרת שאני נתתי לו, שהיא לא כל כך בפרסום שהיה, זה רציונליות ואמונה. כשאנחנו בעצם רוצים להתייחס לשני כלים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו לכל אדם, כדי שבאמצעותם הוא יתפוס את המציאות שמסביבו. שני הכלים האלה זה השכל והלב. וזה שני דברים שונים. והיום נלמד על התפקידים שלהם והמשמעות שלהם ואיך זה, איך ההבנה של הדברים האלה היא מאוד מהותית באופן שבו צריך להתייחס נכון לתפיסה שהתורה מציגה מבחינת האלוקים והאדם, הבורא והבריאה. אז ככה, יש לי כמה הקדשות לשיעור הזה. השיעור הזה יוקדש לעילוי נשמתם של אלעזר בן חיים וחיים דוב בן משה, עליהם השלום, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים. כמו כן, להבדיל, אני רוצה להקדיש את השיעור הזה לזכות ולהצלחה לבני משפחת מוצפי, הראל, אוהד, הילה והוריהם. מוצפי. ברכה והצלחה בכל מעשה ידיכם, שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם. לזהות את האמת וללכת עליה. אוקיי, עכשיו, אם יש עוד הקדשות, שנייה, לעילוי נשמת? חיים מאיר בן בנימין. ולעילוי נשמת רפאל בן יונה. ולהבדיל, לרפואה שלמה. תמר חנה בת רוחמה. שושנה בת? שושנה בת מרים. אוקיי. כן. עמית בן גלית. עמית בן גלית. אוקיי. כל החולים, הקדוש ברוך הוא ירפא אותם רפואה שלמה כמו שרק הוא יודע לעשות. רופא חול בשר ומפליא לעשות. ואלה שכבר נמצאים בעולם האמת, שהדברים שנאמר ויקרבו אותנו להבנת הקשר הנכון בין האדם לבין האלוקים, אז קודם כל זה נזקף לזכותו של הלומד בעצמו. אבל אפשר גם שזה יבוא לזכות של נשמה שכבר לא יכולה לעשות למען עצמה, והיא כבר נמצאת בעולם העליון. טוב, אוקיי, אחרי הקדשות בואו ניגש לעניין. ישנו פסוק בתורה. פסוק מפורסם כי מי שמתפלל, אנחנו אומרים את זה בעלינו לשבח, זה מצוטט בעלינו לשבח. פסוק הוא פסוק בספר דברים, ואני אקריא אותו, ואחרי זה ננסה לנתח ברמה הפשטנית ביותר מה בעצם כתוב בפסוק הזה. ספר דברים, פרשת ויתחנן, וידעת היום, כך כתוב, וידעת היום, והשבות האלה לבביך, כי השם הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. אנחנו נלמד פה היום דברים מהותיים מאוד, באמת מאוד יסודיים. אני חוזר שוב על הפסוק. הפסוק מדבר על מציאות האלוקים, אני חוזר. וידעת היום, והשבות האלה לבביך, כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. נסביר קודם כל את המילים. אחד מהמושגים שחשוב מאוד להבין אותו, אני חוזר עליו בהרבה מאוד שיעורים, מי מכם ששמע ממני יותר משניים, שלושה שיעורים, כבר שמע את זה המון פעמים, אבל אני לא מתעייף לחזור על זה שוב לטובת אלה שפעם ראשונה שומעים את זה, ולטובת אלה שכבר שמעו את זה כדי לזכות אותם במצוות ושיננתם. זאת אומרת, לשנן, צריך לחזור. האותיות המרכזיות במילה אלוהים זה אותיות א' ל'. הצירוף של שתי האותיות האלה יוצר מושג בלשון הקודש שבעצם המשמעות שלו זה כוח. פאוור. א' למד. עכשיו צריך לדעת שהמילה אלוהים מופיעה בתורה, בתנ״ך, בשני הקשרים. היא מתייחסת פעמים רבות לקדוש ברוך הוא, לריבונו של עולם, ואז המילה אלוקים היא בלשון קודש, כי היא מתייחסת לבורא. אבל בהרבה מאוד מקומות המילה אלוהים מתייחסת לאותיות, המילה אלוהים מתייחסת לא לקדוש ברוך הוא, אלא למשל לעבודה זרה או לכל מיני כוחות שישנם בעולם. ראיה מאוד ברורה, הדיבר השני בעשרת הדיברות. הקדוש ברוך הוא מדבר, נכון? אנוכי השם אלוקיך. מה הוא אומר בדיבר השני? לא יהיה לך אלוהים אחרים. אז אלוהים אחרים זה ודאי לא הוא, הוא מדבר על אלוהים אחרים, נכון? זאת אומרת, המילה אלוהים היא מילה משותפת. המשמעות של המילה זה כוח. עכשיו, הקדוש ברוך הוא בוודאי נקרא אלוקים, מכיוון שהוא הכוח שמאחורי כל הכוחות כולם. ולכן, אגב, אם תשימו לב, בכל פרשת הבריאה, תפתחו ספר בראשית פרק א', מדבר על הבריאה, מוזכר שם השם השם
רק כאלוקים. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ וכן הלאה, ויאמר אלוהים יהי אור ויאמר אלוהים. ההתייחסות או הכינוי של הקדוש ברוך הוא שם הוא אלוקים. כי כוח מעשיו יגיד לעמו שזה הבריאה. דהיינו, הביטוי החד משמעי של כוחו של האלוקים, זה בעצם הוצאת הבריאה כולה מן העין אל היש. שזה כוח אולטימטיבי, ולכן הקדוש ברוך הוא נקרא אלוהים. מה כתוב בפסוק שציטטתי עכשיו מדברים? אני חוזר עליו שוב, בפעם השלישית. וידעת היום, והשבות אל לבביך, כי השם, השם זה י' כו', כי זה השם היותר מפורש של הקדוש ברוך הוא, השם הוא האלוהים. זאת אומרת, הכוח האולטימטיבי היחיד במציאות, זה בורא עולם. עכשיו, מה כתוב כאן? כתוב פה שאנחנו, עם ישראל, משה רבנו מדבר לעם ישראל, והוא אומר להם, וידעת היום את הדבר הזה, שהשם הוא האלוקים. ובסוף הפסוק כתוב, אין עוד. כלומר, אין שום כוח אחר זולת בורא העולם. את הדבר הזה, אתה היהודי צריך, שימו לב, לדעת. אנחנו רגילים לחשוב שיש אלוקים, אין אלוקים, זה עניין של אמונה. יש מי שמאמין שיש, ויש מי שמאמין שאין. אז קודם כל, זה לא עניין של אמונה. ואני הוכיח את הדבר הזה בהמשך. זה לא עניין של אמונה. הציווי הוא לא להאמין. לא כתוב באף מקום בתורה שצריך להאמין באלוקים. אין מצווה כזאת. אני עברתי על תרי"ג המצוות יותר מפעם, פעמיים, או 10 או 100 פעמים. בין היתר בחיפוש אחרי ציווי להאמין באלוקים, אין כזה ציווי. לא רק שאין ציווי להאמין באלוקים, יש ציווי לדעת שהוא ישנו ושהוא הכוח שמאחורי כל המציאות. עכשיו, בפסוק הזה שוב, זה כתוב כך, וידעת היום והשבות אל לבביך, כי השם הוא אלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד. אין עוד כוח אחר. עכשיו, יש כוחות שהוא ברא ונתן להם תפקידים, אבל הכוח שמאחורי כל הכוחות כולם, זה ריבונו של עולם. הפסוק הזה אבל מתחיל במילה מאוד מעניינת, וידעת היום. כאמור, לפי התפיסות הרווחות בעולם, זה נראה שזה לא נושא לידיעה, זה נושא לאמונה. אז היינו מצפים שהפסוק יפתח במילה, והאמנת היום כי והשבות האלה ובך כי השם הוא אלוהים. נכון? לא, הפסוק אומר וידעת, והתורה היא מאוד מדויקת. יש את המושג ידיעה במקומות אחרים בתנ״ך, ויש את המושג אמונה, וכאן כתוב ידיעה. עוד דבר אחד שכדאי לשים לב כשקוראים את הפסוק הזה, זוכרים את איך שפתחנו שהקדוש ברוך הוא נתן לכל אדם שני כלים בהתייחסות אל המציאות שסובבת אותו, בתפיסת המציאות, וזה המוח והלב. המוח זה ההיקש הלוגי, השכלי, של ההוכחה שאכן זה כך, על כל דבר. מה זה הלב? הלב זה המנוע, אני לא מדבר על הלב הפיזי. הלב זה המנוע של הרגשות. זה הלב. ומה שכתוב פה זה שאת הדבר הזה, דהיינו, מציאות האלוקים, היא צריכה קודם כל, קודם כל, להתברר בשכל וידעת היום, ואחרי זה להשיב את הדברים אל הלב. צריך לחבר את הלב עם השכל. עכשיו, הדברים הרבה יותר עמוקים ממה שהם נראים בהשקפה הראשונה, או אפילו איך שהצגתי אותם עד עכשיו, ולכן בואו ניכנס לעומק העניין. הרמב״ם, שהיה אחד מגדולי ישראל בכל הדורות, וכתב את ספר ההלכה מאוד משמעותי, משנה תורה לרמב״ם. הרמב״ם צריך לזכור, חוץ מזה שהוא היה אחד מגדולי הדורות כולם ביהדות, היה לו גם יד בחוכמות אחרות, בחוכמות העולם. הוא היה בתקופה ההיא, לפני 900 שנה, איש מדע, מה שקוראים היום, אבל לא באיזה נקודה ספציפית. הוא היה רופא. הוא היה אסטרולוג, והוא היה אסטרונום, והוא היה בקיא בהרבה מאוד דברים. הוא היה, ברמה המדעית, הוא היה מוערך מאוד על ידי חכמי דורו, וגם בדורות של אחריו, לאו דווקא יהודים. עכשיו, הרמב״ם, בין היתר, היה פילוסוף. הוא כתב ספר בפילוסופיה שנקרא מורה הנבוכים. ספר עמוק בפילוסופיה, שבו הוא מסכם את החוכמה של הפילוסופים של יוון, ומביא את הגישה של היהדות בשאלות הפילוסופיות, שאגב, נשארו בלתי פתירות בפילוסופיה הכללית, והוא מביא שם את
מה שמבואר מדברי הנביאים וכן הלאה. בספר ההלכה שלו, שנקרא משנה תורה לרמב״ם, היד החזקה, בהלכה הראשונה שפותחת את הספר, הוא אומר כך, וזה להלכה. זאת אומרת, הספרים האלה זה להלכה, הלכה להם, זה מה שצריך לעשות. אקרא לכם את לשונו, אל תבהלו מזה, אני אחזור על זה כמה פעמים. השפה היא בשפה של ימי הביניים המוקדמים, כן? אבל זה עברית. כך הוא אומר. יסוד היסודות ועמוד החוכמות. אתה, זה פתיח ככה מליצי, נכון? יסוד היסודות ועמוד החוכמות. אבל מי שיש לו אוזן רגישה, יכול לראות שהוא שם פה את ראשי התיבות של הקדוש ברוך הוא. יוד קי וו קי. יסוד היסודות ועמוד החוכמות. יסוד היסודות ועמוד החוכמות, לידע, והוא משתמש במילה הזאת, לידע, שיש שם מצוי ראשון. שיש שם, הכוונה היא דבר כזה, יש ישות כזאת. מצוי ראשון. בפילוסופיה הכללית, יש ביטוי שנקרא the first cause. הסיבה הראשונה. מה זה הסיבה הראשונה? כשאני אומר, יש פה כיסא. איך יש כיסא? היה עץ, נגיד שהכיסא עשוי מעץ. היה עץ, ומהעץ עשו כיסא. ומאיפה נהיה עץ? הוא היה מישהו שתל אותו באדמה. זאת אומרת, בכל דבר שאתה מחפש, אתה רואה דבר, ואתה שואל מה הסיבה שלו, מה קדם לו, מה גרם את מציאותו. כשאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא הסיבה הראשונה, פירושו של דבר שאין דבר שקדם לו. כי אם יש משהו שקדם לו, אז הוא השני. השאלה היא מהו הראשון. הראשון זה הראשון של כל ההתחלות כולם. זה נקרא the first cause, הסיבה הראשונה. אז זה מה שהוא אומר כאן. יסוד היסודות ועמוד החוכמות לידע, ואת הדבר הזה צריך לדעת, זה לא עניין של אמונה. ועוד נעשה עכשיו את ההבחנות בין אמונה לבין ידיעה. לידע שיש שם מצוי ראשון, והוא, מכיוון שהוא המצוי הראשון, הוא ממציא כל נמצא. כל הנמצאות שאנחנו מוצאים בעולם, הם כתוצאה מזה שהוא גרם להם להיות. והוא ממציא כל נמצא. וכל הנמצאים, כל הפריטים שקיימים במציאות, משמיים וארץ, ומה שביניהם, לא נמצאו אלא מאמיתת הימצאו. לא נמצאו, עכשיו זה לא רק כי הוא המציא אותם, הוא מזכיר פה ביטוי מאוד עמוק בפילוסופיה שנקרא אמיתת הימצאו. מה זה אמיתת הימצאו? מה ההבדל בין אמת לשקר? אמת זה דבר מחויב, שקר זה לא דבר מחויב. עכשיו ככה, דבר מחויב הכוונה היא שהוא חייב להיות. כל מה שאנחנו רואים ביקום לא חייב להיות. והראיה, לפני שזה נברא, זה לא היה. זאת אומרת שהמציאות יכלה להיות בלי הדבר הזה. לכן המציאות של הקיום של מה שנמצא, היא לא מציאות מחויבת, אלא מציאות אופציונלית. אמיתת הימצאו זה שהוא ומציאותו זה לא דבר אופציונלי, זה דבר מוכרח, והוא תמיד היה, והוא תמיד יהיה. וזה מין כוח כזה שאין לנו תפיסה והשגה בו, כי אנחנו לא יכולים להקיש משום דבר שאנחנו מכירים בתוך הבריאה, כי כל מה שאנחנו מכירים בתוך הבריאה זה נבראים. אי אפשר להקיש מן הנבראים אל הבורא, ולכן חייב להיות שיש פה איזה כוח עליון שהוא מעל כל המגבלות של כל הנבראים שנמצאים במציאות. טוב, מה ההלכה? שאת הדבר הזה צריך לדעת. עכשיו אני צריך להגדיר מה זה נקרא לדעת ואיך אפשר לדעת, נכון? אז מה זה ידיעה? בואו ננסה עכשיו להתעמק בעניין של ידיעה ובחירה, ידיעה ואמונה. אני שואל אתכם שאלה, וזה יהיה בעיה, כי הייתי מאוד שמח לשמוע מה שיש לכם להגיד, רק זה ייקח המון זמן. אז אני אשאל את השאלה, אני אענה את התשובות שאני רגיל לקבל, ואם אחרי שאני אסכם את זה, תחשבו שיש משהו וואו שיחמצתי ולא הזכרתי, אז תוסיפו אותו בקצרה. מה ההבדל בין ידיעה לאמונה? כדי לחדד את זה, נתאר לעצמנו אדם שעומד בפני קבוצה של חבריו, חברים, והוא מספר להם משהו, והוא אומר להם כך, אני יודע שכך וכך. כמה משפטים אחר כך, בהתייחסות לדבר אחר, הוא אומר, אני מאמין שכך וכך. בהנחה שהוא ברר את מילותיו,
כשאני אומר אני יודע, אני מתכוון למשהו. כשאני אומר אני מאמין, אני מתכוון למשהו, אבל כנראה קצת אחר מאשר יודע, כי אחרת הייתי משתמש במילה ידיעה. ולכן, בפשטות יש הבחנה בין ידיעה לבין אמונה. על איזה דברים אנחנו יכולים להגיד שאנחנו יודעים? נתחיל מהגדרת הידיעה. מה ידיעה? אז זה דבר אחד. ידיעה, אז ככה, צריך להבין. האדם הוא יצור מורכב, וזאת הבעיה. יש בו אספקט פיזיקלי, הגוף, שכולל את החושים, שהם כולם פיזיקליים, ראייה, שמיעה, מישוש, טעם וריח, פיזיקליים. הם פונקציה של החלק שנקרא גוף. אבל כשאנחנו חושבים, המחשבה היא איננה פונקציה של הגוף. אנחנו חושבים באמצעות המוח, המוח הוא מין כלי שאיתו אנחנו חושבים, אבל המחשבה עצמה נמצאת מעבר למוח. היא שייכת למה שנקרא בשפה הכללית תודעה, ואם תרצו בשפה היהודית זה נקרא נשמה. כלומר, המחשבה היא לא פיזית, היא אבסטרקטית, היא לא פיזית. האופן שבו אנחנו חושבים, אנחנו זקוקים לנתונים, נכון? כדי להביע עמדה על דבר מסוים. איך אנחנו מקבלים את הנתונים? באמצעות החושים. החושים בעצם הם הצינורות או הכלים שדרכם מגיע הידע אליי, ואז אני מנתח אותו. וכאן יש בעיה גדולה מאוד. החושים האלה או הצינורות האלה הם פיזיקליים. וזה אומר שהם מוגבלים. וזה אומר שהם לא נותנים לי תמונת מצב אמיתית על מה שיש. דוגמה נורא פשוטה. יש לנו את חוש הראייה, שהוא חוש מאוד מרכזי כדי להבין מה אנחנו... אבל האם כשאנחנו רואים דברים אנחנו באמת מבינים מה אנחנו רואים או רואים כל מה שיש? לא. רבי שמעון בר יוחאי בזוהר אומר את המשפט הזה המון פעמים. אוי להם לבריות שרואות ואינם יודעות מה הם רואות. אנחנו רואים, אנחנו חושבים שאנחנו מבינים ואנחנו לא מבינים. עכשיו אני אתן לכם דוגמה מאוד פשוטה ומוחשית. קחו אדם שיש לו ראייה טובה, 6-6. עם משקפיים, או בלי משקפיים, בסוף, שורה תחתונה 6-6. ותציגו בפניו כוס זכוכית נקייה ושקופה עם מים. ונשאל אותו, מה יש בכוס? מים. ניקח טיפה מאותם מים שנמצאים בכוס, נשים אותם מתחת לעדשת המיקרוסקופ, ונבקש ממנו להסתכל שוב ולתאר מה הוא רואה. מה הוא יתאר? גן חיות שלם, מלא דגים וכל מיני כאלה. מאיפה הם באו? הם היו שם קודם. לא ראית אותם כי הם קטנים מדי. עכשיו, זו דוגמה של בעיה של הראייה. העין לא רואה כל מה שיש. יש דברים קטנים מדי מכדי שנראה אותם. יש דברים רחוקים מדי מכדי שנראה אותם. באמצעות טלסקופ ומיקרוסקופ אנחנו יכולים להתגבר על חלק מהבעיה. גם עם המיקרוסקופ אנחנו רואים יותר ממה שאנחנו רואים בעין רגילה, אבל אפשר להגדיל את עוצמת המיקרוסקופ, ויש אולי אפשרויות שעוד לא הגיעו אליהם, ואז נראה הרבה יותר. כלומר, שורה תחתונה, אני נותן את זה בתור דוגמה. אנחנו רואים, אבל אנחנו לא רואים כל מה שיש, בגלל מוגבלות הכלים שעומדים לרשותנו. העין זה המצלמה הכי משוכללת בעולם. עוד לא המציאו כזה דבר. קשה להתחרות בפנטסטיות האלוקית של בריאת כוח הראייה שנקרא עין. אבל היא מוגבלת. היא מוגבלת. זאת אומרת, מבחינה פילוסופית זה אמור להיות מאוד מייאש. למה? כי אנחנו מבלבלים את המוח. אנחנו מקבלים נתונים של מה שאנחנו רואים. אבל אם אתה לא רואה את כל מה שיש, ויש פה יותר ממה שאתה רואה, אז אתה בעצם מדמיין משהו, אתה מדמיין מציאות שהיא לא קיימת, כי המציאות כוללת הרבה יותר מזה. גם באמצעות חוש השמיעה, אנחנו לא שומעים כל מה שיש. יש דבר שנקרא מנעד, ספקטרום באנגלית, כן? מנעד, מי-עד. אתה שומע צלילים מסוימים, מצליל נמוך מסוים, עד צליל גבוה מסוים, יש צלילים מעבר, מעל ונמוכים יותר, והרבה באמצע. ואנחנו לא רואים אותם, אין לנו כלים לשמוע אותם. אנחנו יכולים שוב, כמו טלסקופ ומיקרוסקופ, להגדיל את עוצמת השמיעה של האוזן. אבל הגדלת העוצמה היא כמותית, היא לא איכותית, היא קצת יותר. אבל היא לא פותרת לגמרי את הבעיה. ולכן,
אנחנו למעשה לא מבינים את המציאות באמת באמת. אנחנו מבינים אותה כמיטב יכולתנו, אבל ההסתייגות הזאת מבחינה פילוסופית היא קטסטרופלית, היא טרגית. זאת אומרת, אנחנו לא מבינים כלום, בקיצור. לא מבינים כלום ונראה לנו שאנחנו מבינים. לכן, כשאנחנו מדברים על ידיעה, ואתה הזכרת את החושים, החושים אכן נותנים לנו תמונת מצב מסוימת, אבל היא מאוד מסוימת והיא מאוד מוגבלת. איך עוד אנחנו יכולים לדעת, חוץ מהחושים? באמצעות ההיקשים השכליים. כלומר, השכל מסוגל לזהות את מה שאמרתי עכשיו, שהחושים הם מוגבלים. ואז מה הוא צריך לעשות? להבין שהוא לא מקבל את תמונת המצב השלמה, ואז הוא יכול לעשות היקשים לוגיים כדי לקבל מידע מדויק יחסית, כאשר הוא לוקח בחשבון את החולשה של החושים. ואז הוא יכול לדעת קצת יותר. עכשיו, פה לא צריך להזדקק לחושים, אלא ללוגיקה. כלומר, יש לי דרך לדעת באמצעות הלוגיקה. ההיקש השכלי נותן לי אפשרות לדעת דברים. אלה הכלים היחידים שעומדים לרשותנו. החושים והשכל. במסגרת הזאת, שהיא המסגרת האנושית, כך ברא אותנו הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אנחנו לא נדרשים ליותר מזה. אנחנו לא יכולים. אבל מה שאנחנו כן יכולים, אנחנו מחויבים. עכשיו, בואו נחזור לשאלה, איך אפשר לדעת שיש אלוקים? אם הקדוש ברוך הוא אומר לנו, וידעת היום, אז צריך לדעת. איך אפשר לדעת? אם אלוקים היה משהו כמו כיסא, או שולחן, או קיר, או אדם, אז אפשר לדעת. לך אליו, תעשה איתו היכרות, תעשה פגישה, תלחץ את היד, הכל טוב, הנה יהיה, אתה יודע. אבל הואיל ואלוקים הוא לא גוף ולא דמות הגוף, מהסיבה שגוף זה חומר, חומר הוא מוגבל במקום ובזמן, והבורא הוא לא מוגבל, כי הוא יצר את המציאות על גבולותיה שלא חלים עליו, ממילא, אין מצב לפגוש אותו וללחוץ לו את היד, או לצפות לראות אותו בצורה, או לתפוס אותו באחד מן החושים. ואם כך, איך אפשר לדעת שהוא קיים? אם התורה אומרת לנו שאנחנו חייבים לדעת, זאת אומרת שזה אפשרי, אבל זה נראה לנו עכשיו קצת בלתי אפשרי, אז איך זה בכל זאת אפשרי? אז בואו תראו דבר גדול ועצום. אתם יודעים מה, אני כבר רואה שאני לא אצליח לגמור את ההרצאה הזאת. כי כדי להבין את הדברים עד תאומם נצטרך הרבה יותר זמן ממה שעומד לרשותנו. אבל נתחיל, ואני מוכרח לומר לכם שיש לי את השיעור הזה בווריאציות שונות. כלומר, נתתי את זה הרבה מאוד פעמים, בעברית, באנגלית, במקומות שונים, ואני נמצא ברשת. ומי שירצה להשלים את העניין ולהבין אותו יותר, אז מה שלא נספיק אפשר להשלים שם. טוב, הרמב״ם, זוכרים את הרמב״ם שהוא אומר, פותח את ההלכה הראשונה, צריך לדעת, לידע, שיש בורא לעולם, ורק אחד ואין זולתו, ואת זה צריך לדעת. הרמב״ם ממשיך שם בהלכה השישית, זה הלכה א', הלכה ב', ג', ד', ה', זה השלכות של מה שזה אומר, ואז בהלכה ו' הוא אומר כך. שימו לב היטב, בהלכה ו', וידיעת דבר זה. יש פה מקום, יש פה מקום, אפשר לבוא. וידיעת דבר זה, איזה? ידיעה שמציאות השם, ידיעת דבר זה, מצוות עשה, זה מצווה בתורה. והוא לא מביא את הפסוק שהבאתי לכם קודם, וידעת היום והשבות אל לבביך, אלא הוא מביא שהמקור של המצווה הזאת, וידיעת דבר זה מצוות עשה שנאמר, אנוכי השם אלוקיך. למה הוא מתכוון? לדיבר הראשון בעשרת הדיברות. עכשיו אני רוצה לספר לכם, תראו. יש בתורה 600, תרי"ג מצוות, 613, נכון? מתוכם במעמד הר סיני קיבלנו 10, עשרת הדיברות. זה 10 מתוך ה-613. אם אנחנו מנתחים את עשרת הדיברות כמצוות, יש שם 10 מצוות. אני זוכר שבצעירותי ניסיתי קצת להבין את הדבר הזה והייתה לי שאלה. אני יכול להבין את כל המצוות בעשרת הדיברות מהדיבר השני ואילך. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, איסור עבודה זרה, נכון? לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, שמור את יום השבת, זכור את יום השבת, כבד את אביך ואת אמך, לא תגנוב, לא תרצח, לא תנאף, אתה מבין מה מצוות עשה, מה מצוות לא תעשה. אבל כשאתה הולך לדיבר הראשון, מה המצווה?
אצטט לכם את הדיבר הראשון. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. יופי. אז מה עושים עם זה? זה מצוות עשה, זה מצוות לא... לכאורה זה תיאור של מציאות. כביכול הקדוש ברוך הוא פוגש אותנו, אומר לנו, נעים מאוד, אני אלוקים. אתם יודעים מי אני? אני הוצאתי אתכם ממצרים. אבל מה המצווה פה? כאילו זה הביזנס קארד, זה כאילו הוא מציג את עצמו. אבל מה המצווה פה? אז זה נראה לא מובן. עכשיו שאתה לומד פה את הרמה, מסתבר שכתוב פה, שפה יש ציווי לדעת על מציאות השם. איך יש פה ציווי לדעת על מציאות השם? אנוכי השם אלוקיך שרציתי, חמרת מצרים. תקשיבו טוב, כי מי שיבין את זה זה מיליון דולר לפחות. אנוכי השם אלוקיך שרציתי, חמרת מצרים בית עבדים. כדי להבין את זה, אני רוצה לצטט את דבריו של רבנו בחיי. רבנו בחיי הוא אחד מגדולי המפרשים הראשונים של התורה, תלמידו של הרמב"ן, והוא אומר כך. למה, אם זה באמת, אם זה באמת הצגה, אני מציג את עצמי, מי אני, כך אומר אלוקים. אז אני הוצאתי אותך ממצרים. עם כל הכבוד ליציאת מצרים, שזה באמת דבר מרשים מאוד, כי להוציא את בני ישראל ממצרים, מי שקורא את התיאור בספר שמות, היה צריך לשנות את חוקי הטבע, נכון? להפוך מים לדם, צפרדע, קינים, ולא רק זה, לעשות את האפליה בין, היה דבר, דבר זה מגפה שמחלה בעלי חיים, נכון? אז אם זה באמת וירוס, איך הקדוש ברוך הוא אומר? מראש, עוד לפני שבאה המכה, משה רבנו אומר לפרעה, ויפלא השם בין מקנה מצרים למקנה ישראל, ולא ימות ממקנה ישראל עד אחד. אם זה וירוס, איך זה בדיוק עובד? עכשיו, הם היו שם ביחד, החמורים של המצרים, החמורים של בני, הם היו. אז איך הווירוס יודע? כדי שדבר כזה יקרה, צריך שליטה מוחלטת בטבע. רק מי שברא את הטבע יכול לשלוט עליו בצורה אבסולוטית. עכשיו, זה קרה בכל המכות. מכת החושך, נכון? היה חושך אפלה בכל ארץ מצרים. ולכל בני ישראל היה אור. איך באותו מקום יש אור לאלה, חושך לאלה. מכת בכורות. כל בכורי מצרים, אף אחד מבכורי בני ישראל. וכל יתר המכות. מכות מצרים הוכיחו שהשם הוא האלוקים. ושוב, נרחיב בזה קצת. משה רבנו מגיע לפרעה בפעם הראשונה. פעם ראשונה הוא פוגש את פרעה עם השליחות האלוקית להוציא בני ישראל ממצרים. הוא אומר לו כך, אלוהי העברים שלחני אליך, שלח את עמי. מה התגובה של פרעה? מישהו זוכר? יש פה איזה תימני לפלטה? מה הייתה התגובה של פרעה? מיד. כשהוא אמר לו... אז הוא אמר לו ככה, השם אלוהי העברים שלחני אליך, אומר משה. אומר לו פרעה, מי השם אשר אשמע בקולו? לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח. שימו לב למילים האלה, לא ידעתי את השם. אוקיי, מה אומר לו משה? אני אגיד לכם את זה בשפה שלנו. אומר לו משה, תראה, אם זה עניין של חוסר ידע, אני יודע אותך. אני אלמד אותך. והוא עשה לו 10 שיעורים, דם, צפרדע, קינים, ואז הוא ידע. עכשיו, מה היה הסיפור שם? היה שם פינג פונג, למי שזוכר. עוד לפני שהתחילה המכה הראשונה, עוד לפני השיעור הראשון, הייתה הכנה לשיעור הראשון. היו 10 שיעורים. בהכנה לשיעור הראשון, אני אגיד לכם מה היה. מגיעים משה ואהרון למצרים, הקדוש ברוך הוא אומר להם מראש, כי אומר עליכם פרעה, תנו לכם מופת, ואמרת אל אהרון, אשלח את מתך לפני פרעה יהי לתנין. טוב, הם מגיעים. פרעה אומר להם, מי אמר, למה אני בכלל צריך להקשיב לכם, מי אמר שאתם לא ממציאים? אז הוא אומר, אנחנו באים בשליחות האלוקים. כן, תוכיחו. אהרון זורק את המטה, נהיה תנין. וואו, איזה יופי. מטה מעץ הופך להיות תנין. אומר פרעה, אבל שוב אני משתמש במילים שלי, אומר פרעה למשה ואהרון, באמת, אתם עושים צחוק פה? מה, להפוך מטה לתנין זה סימן שאתם שליחי האלוקים? בואו אני אראה לכם שזה לא ככה. הלך קרא לחרטומי מצרים, כלומר היה לו מין כאלה בלק מג'יסטים, כאלה מחשפי מצרים, אמר להם, תראו להם שאתם יודעים לעשות אותו דבר בלי שאלוקים שלח אתכם. והם זורקים את המטות שלהם וזה נהיה תנינים. ביג דיל, זה ראיה. קיצור, זה נראה הולך לשום מקום. אז נכון, ויבלה מטה אהרון את מטותם. אז הם הפסידו את המטות, אבל את הטריק עצמו, לא צריך להיות שליח האלוקים, יש דרכים לעשות את זה בבלק מג'יק, במאגיה שחורה. קיצור, בינתיים זה נראה שממש זה לא מתקדם.
אומר לו, אתה לא תשלח אותם, כל המים במצרים יהפכו לדם. מכה את היאור, המים הופכים לדם. תסתכלו מה כתוב שם, פרעה קורא לחרטומים, כנראה שנשאר מים שלא היו דם, והם עשו אותו דבר, הפכו מים לדם. ושוב, זה נראה, ראיות הן לא ראיות. במכה השנייה, מכת הצפרדיה, גם כתוב אותו דבר, שהם מקים את היאור ותה על הצפרדיה, ויעלו את הצפרדים על ארץ מצרים. התפנית קרתה אצל החרטומים במכת הכינים. במכת הכינים הם מנסים לעשות אותו דבר. אהרון מכה את עפר הארץ והוא נהיה לכינים. החרטומים באים לא לייצר עוד כינים, כי כינים זה מעצבן, אלא להוציא את הכינים, והם לא מצליחים. הם לא מצליחים. עכשיו תראו, הואיל וחרטומי מצרים היו בטופ של הטופ, המחשבים המקצוענים ביותר בעולם. באו החרטומים לפרעה, אחרי שמשה ואהרון כן הוציאו את הכינים מעפר הארץ, והם ניסו ולא יכלו, באו החרטומים לפרעה ואמרו לו, תשמע, קח אותם ברצינות. זה לא כישוף. אין דבר בכישוף שאנחנו לא יכולים לעשות. אם אנחנו לא יכולים לעשות את זה, זה לא כישוף. אתם יודעים איך זה כתוב בתורה? אומרים החרטומים לפרעה, אצבע אלוקים היא. This is a finger of God. זה לא כישוף. והחרטומים פה קיבלו הלם. כי באמת כל המשחק היה לכאורה, אנחנו מחשפים, אז הוא גם מחשף. כאן להם, לחרטומים, זה התברר לגמרי שזה לא כישוף. פרעה עדיין התעקש, ולכן הוא היה צריך את כל יתר המכות. אבל אחרי יתר המכות, באחת מהם הוא אומר, פרעה, אותו פרעה שאמר, מי השם אשר אשמע בקולו? לא ידעתי את השם. אותו פרעה באחת מן המכות אומר, השם הצדיק ואני ועמי הרשעים. לא רק שהוא ישנו, הוא גם צדיק, צודק, ואנחנו הרשעים שאנחנו מסרבים, מקשים את עורפנו. וואו, איזה תפנית. זאת אומרת, פרעה הכופר נאלץ להבין שיש בורא לעולם. עכשיו בואו נעזוב את החרטומים ונעזוב את פרעה. במצרים היו גם בני ישראל. והם ראו את המכות. ולהם לא היה בעיה, הם לא מראש התנגדו לעצם קיומו של האלוקים, כן? אבל אחרי שהם ראו את המכות, ואחרי שהכופרים והספקנים הגדולים ביותר השתכנעו, אז בוודאי גם בני ישראל. אחרי שנגמרו המכות, הם יוצאים לים. הים נבקע. הם עוברים בים ביבשה. אתם מבינים מה זה? תנסו רגע לדמיין. לא נדבק להם בוץ לנעליים. ביבשה. הם גומרים לחצות, המצרים נכנסים תחתיהם, המים חוזרים ומכסים אותם, ולא נשאר בהם עד אחד. הם רואים את זה בעיניים. עכשיו הם מגיעים, אגב, עוד לפני שהם מגיעים להר סיני, נכון? המרחק שבין מכת בכורות, המכה העשירית, לזמן ההתגלות של הקדוש ברוך הוא בהר סיני, הוא 50 יום. במהלך 50 היום האלה קרו עוד כמה דברים פנטסטיים. למשל, המים במרה שהיו מרים ונהיו מתוקים. כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה, קח עץ תשליך אל המים, והם תקעו המים. ירד מן, כבר מן ירד מן השמיים, ירד מן. 6 ימים בשבוע. מי שהיה משאיר עד הבוקר? וירום תולעים ויבאש. ביום השישי יורדת כמות כפולה. ביום השבת לא יורד. והכמות הכפולה מספיקה, והם רואים את זה. עכשיו תבינו, אם אתם הייתם עוברים את החוויה הזאת, רואים את 10 מכות מצרים, רואים את קריאת ים סוף, רואים את המן, ועכשיו הקדוש ברוך הוא מתגלה אליכם במעמד הר סיני ואומר לכם, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים. אומר רבנו בחיי, לכן כתוב פה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים, ולא אנוכי השם אלוקיך אשר בראתי את העולם. כי מי היה בבריאת העולם לראות שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם? אף אחד. אבל מי היה במצרים לראות שהשליט היחיד במציאות זה ריבונו של עולם? אתם! לכן זה ציווי על ידיעה, לא על אמונה. זה הפירוש. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים, ראית, בעיניך. חווית, ראית, אכלת את המן. בקיצור, זה ברור. וכאן נמצא הציווי. עכשיו אפשר לשאול, ואני לא מוותר על השאלות. כלומר, אני רוצה להיכנס בעסק עד הסוף, כן? תגידו, אוקיי, כל מה שאתה אומר זה נהדר, אבל זה הם. זהו, הם. כמה זמן עבר מאז? 3,300 שנה בקירוב, קצת יותר? אוקיי, אם הציווי פה, 10 הדיברות זה חלק ממצוות התורה. מצוות התורה הם על כל עם ישראל לדורות. זאת אומרת, זה גם חל עלינו.
אבל לא היינו במצרים, לא ראינו את זה. האם היום אפשר לצוות אותנו לדעת? מילא הם ראו בעיניהם את הדברים, כן? אבל אנחנו לא ראינו. אז איך יש לנו ציווי של ידיעה? אז התשובה, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לוודא שהאירועים המתוארים בספר שמות אכן קרו. אם נצליח לוודא את זה, אז גם אנחנו יכולים לדעת. אחרי שוידינו, שלא מדובר פה בהמצאות, באגדות, בסיפורים, אם זה ודאי שזה כך, אז זו ידיעה. אתן לכם למשל דוגמה. יש פה אנשים צעירים בחדר, ואנשים קצת יותר מבוגרים. אבל גם המבוגרים ביותר לא ראו את ג'ורג' וושינגטון. אתם יודעים למה הוא נפטר לפני בערך 200 שנה יותר? או את נפוליאון. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. האם יש אפשרות איזושהי שנפוליאון בכלל לא היה קיים, לא הייתה אישיות כזאת, ולא ג'ורג' וושינגטון, מישהו המציא את זה, ושכנע את האנשים שזה כך. והראיה, אף אחד שחי היום בעולם לא ראה אותו. מה אני רוצה לומר? שיש דברים שגם אם אתה לא ראית, הם לא נכנסים עכשיו בגלל זה, רק בגלל זה, לגדר של ספק. אם לא היה נפוליאון, אף אחד לא יכל להמציא שהוא היה, ולשכנע את כל העולם שזה נכון. וזה ברור לנו. זאת אומרת, מה שאני רק רוצה לומר פה, זה לא תנאי שאם אני לא ראיתי, אז זה לא נכון. זה לא אמונה. אני לא מאמין שהיה נפוליאון, אני יודע שהיה נפוליאון. אני יודע את זה ברמת ההיקש הלוגי, כי אני עושה את החשבון, האם יכול להיות שזה לא נכון? לא, זה לא יכול להיות שזה לא נכון. שהוא היה, אני לא יודע מי הוא, מה הוא, שהיה דבר כזה. היה. עכשיו, תגידו, נפוליאון זה רק 200 שנה, אבל אתה מדבר על 3,300. זה לא סיגניפיקנטי. כי בואו נרחיק, לא ל-3,300, אבל גם לא ל-200. אלכסנדר מוקדון, שמענו על האדם הזה? נו, זה כבר 2,000 שנה. שוב, אני שואל את אותה שאלה, האם ייתכן שלא היה דבר כזה? לא היה אדם כזה אף פעם, ומישהו המציא את זה. לא. לא ייתכן. גם גדולי הספקנים שממש אוהבים להסתפק, אני מניח שפה הם יעשו מעצמם צחוק אם הם באמת יטילו ספק בזה. מה שאני רק רוצה לומר שוב, זה לא דבר שמכיוון שאני לא ראיתי, וזה קרה לפני הרבה זמן, אני לא יכול לדעת, לא להאמין, לדעת. אבל אני רוצה לחזק את זה הרבה הרבה יותר מזה. אני יודע שהיו 10 מכות מצרים. וזה אומר שאני יודע שיש בורא שברא את העולם, כי רק הוא יכול לבצע. איך אני יודע? כל אחד מכם יודע. אם רק תחשבו. נכון? אני יודע כי שמעתי את זה מאבא שלי. אבל לא סתם שמעתי. כל שנה, בתתוו בניסן, אני אוכל מצה. וגם כל אחד מכם, נכון? בליל הסדר. ולמה אנחנו עושים את זה בדיוק בלילה הזה? עד חצות צריך לגמור לאכול את המצה. למה? כי בחצות הייתה מכת בכורות. מה עם אלה שלא סיפרו להם? אז לא סיפרו להם. איך הוא יאמין? איך הוא ידע? רגע, שנייה. בואו נדבר קודם על אלה שכן סיפרו להם. עכשיו אני רוצה לנתח את אלה שכן סיפרו להם. כל היהודים בעולם, מעבירים עדות כל שנה, בואו תבינו את העוצמה הפנטסטית של הדבר הזה. אתם יודעים מה? חוץ מפסח. פסח זה דבר מרכזי, כן? אבל חוץ מפסח. יש דבר שנקרא שבת. פעם בשבעה ימים, לא פעם בשנה. כל שבעה ימים. שימו לב לדבר הפנטסטי הבא. תחשבו על זה. לאורך ההיסטוריה, ועד היום, אצל הרבה מאוד יהודים, בין אם הם דתיים ובין אפילו הם רק מסורתיים, עושים קידוש בליל שבת. זאת אומרת, אוכלים ארוחת ערב, אבל לא סתם ארוחת ערב, סעודת שבת. זו סעודה קצת יותר מפוארת. בדרך כלל, בימים כתקנם, מגיעים לא עם ג'ינס וקפקפים, אלא עם בגדים שכאילו אתה הולך לאירוע, לחתונה, לבר מצווה. אתה מגיע מכובד. אוכלים. לפני כל ארוחה, כשאנחנו אוכלים לחם, אנחנו נוטלים ידיים ומברכים המוציא. על נטילת ידיים והמוציא. בשבת אנחנו מוסיפים עוד דבר. אנחנו עושים קידוש. לפני שהולכים ליטול ידיים, לפני שאוכלים המוציא. מה אנחנו עושים בקידוש? עומד ראש המשפחה, המבוגר שבמשפחה.
בדרך כלל עם ילדים, לפעמים עם נכדים, לפעמים זה הסעודה גדולה, כן? ולפני שמתחילים הוא לוקח כוס של יין ואומר משהו, הוא אומר קידוש. אם תקשיבו לקידוש, אני רוצה לספר לכם סיפור קצת דמיוני שאולי ממחיש את זה, הוא לא כל כך דמיוני. תארו לעצמכם, עושים קידוש בליל שבת, עומד הסבא, יש לו 5 ילדים וכולם באו אליו לשבת עם הילדים שלהם. אחד מהנכדים שלו הוא ילד בן 5, חכם, חכם מאוד. עכשיו הוא שומע את סבא שלו עושה קידוש, ובקידוש מה הוא אומר? למה, מה מיוחד ביום הזה? מה אנחנו מקדשים? אנחנו מקדשים את היום, כלומר זה יום מיוחד. למה? אז אנחנו אומרים בקידוש שזה זכר ליציאת מצרים. אוקיי, גמרו את הקידוש, עומדים בתור לעמוד לנטילת ידיים, יש תור ארוך. הילד בן 5 עומד מאחורי סבא שלו, וכולם נוטלים ידיים. הילד אומר לסבא, סבא, אני יכול לשאול אותך איזו שאלה? הוא אומר לו, כן, בטח, בוא ננצל את הזמן. אז הוא אומר לו, יש לי שאלה, אתה אמרת, זה ילד בן 5 שיקשיב לקידוש. הלוואי שאנשים בגיל 50 יקשיבו לקידוש. יקשיב! אז הילד הזה אומר לסבא שלו, שמעתי שאתה אומר בקידוש, אנחנו עושים את הקידוש הזה זכר ליציאת מצרים. סבא, אתה היית במצרים? אז הוא אומר לו, תראה, אני אומנם הרבה יותר מבוגר ממך, אבל אני לא כזה זקן. זה היה לפני 3,300 שנה. אז הפספוס הזה אומר לו, אז לא היית שם. אז איך אתה יודע? איך אתה יודע שזה נכון? אז הסבא מחייך חיוך של שביעות רצון, מסתכל עליו ואומר לו, בומבה של שאלה. אני ממש אוהב את השאלה שלך, אתה יודע למה? כי כשאני הייתי בגיל שלך, אני את השאלה הזאת שאלתי את סבא שלי. אתה יודע מה הוא אמר לי? שאלתי אותו, איך אתה יודע שזה נכון? היית שם? הוא אמר לי בדיוק את מה שאני אומר לך עכשיו, שסבא שלו שמע את זה מהסבא שלו. עד איפה? עד הדור שיצא ממצרים. כי אם לא יצאנו ממצרים, תחשבו רגע על הדבר המטורף הזה. אם הכל בלוף, לא היה ולא נברא, סיפורים המציאו, כן? תסבירו לי איך יכול להיות דבר כזה. מישהו המציא את זה, נכון? זה לא היה. איך, מי זה הגאון הזה שהצליח להמציא סיפור שלא היה ולא נברא, ולשכנע יהודים להתחיל לעשות את זה? מעכשיו והלאה, כדי להעיד על אירוע שמעולם לא היה. ואם תגידו לי, יכול להיות, אז אני אשאל אתכם שתי שאלות. א', מה הוא הרוויח השקרן הזה? מה הוא הרוויח? חוץ מזה, מי הוא? אף אחד לא יודע מי הוא. מי זה? אתם יכולים להצביע עליו, להגיד, הוא המציא, הוא השקרן. חוץ מזה, מה הוא הרוויח מזה? חוץ מזה, איך זה יכול להיות? ואני אוכיח לכם שזה לא יכול להיות. יציאת מצרים שמענו, נכון? שמעתם פעם על יציאת ארגנטינה? שמעתי שיש פה איזה מקום שנקרא יציאת אירופה? כן. אבל נגיד יציאת ארגנטינה. שמעתם על יציאת ארגנטינה? אז אם לא שמעתם, אני אספר לכם את הסיפור. לפני בערך 400 שנה, זה אחרי גירוש ספרד, יהודים הגיעו שם לארגנטינה, והייתה קהילה יהודית מאוד גדולה, אבל הם סבלו מאנטישמיות נוראית. והאנטישמיות לא נגמרה במילים, היו גם כל מיני מעשי ונדליזם ואנשים, היה סכנת נפשות. כשזה החמיר, אז הרב שם של הקהילה אמר ליהודים, תראו, זה לא עסק, אנחנו חייבים לצאת מכאן כי זה סכנת נפשות, בואו נאגר מכאן. הוא אמר להם שביום מסוים הם צריכים להתייצב כולם מוכנים ליציאה עם כמות מסוימת מינימלית של מטלטלים שהם צריכים על חוף הים בבואנוס איירס. בואנוס איירס יש לחוף ים? לא. איך זה נקרא? נו, איך? בריו. בריו דה ז'נרו. הם צריכים להתייצב, נפגשים על שפת הים. אוקיי, הגיעו 40,000 יהודים. 40,000 יהודים. מה שהוא עשה זה הוא הרים את היד, האוקיינוס האטלנטי נבקע לשניים ונהיה שביל אחריי. הם הולכים במשך 3 חודשים ומגיעים לתל אביב לפני 400 שנה. היישוב היהודי בתל אביב עדיין לא היה יישוב מפותח וגדול, אבל הוא מאוד שמח על התגבורת של 40,000 עולים חדשים מארגנטינה. זה היה ביום שלישי ב-2 בצהריים. האמצעים לא היו מי יודע מה, אבל כיבדו אותם, בכל זאת קבלת פנים,
נתנו לכל אחד מהעולים החדשים פחית קוקה קולה ובורקס. ומאז ועד היום, בכל יום שלישי בשתיים בצהריים עושים קידוש על בורקס וקוקה קולה. שמעתם את הסיפור הזה פעם? לא שמעתם? אתם יודעים למה לא שמעתם? כי הוא לא היה. אבל על יציאת מצרים שמעתם? שמעתם גם שמעתם. מצה אכלתם? קידוש אתם עושים כל שבת? מי שעושה? כן. אם זה לא היה, מי ימציא את זה? ותבינו, אפשר לעבוד על הגויים. סליחה על ההתנסות, בעצם לא אני צריך להתנצל. היהודים הם... אני יודע, אני גר בארצות הברית, אני גר בגולה, אני אומר לאנשים שמתירו, אתם רוצים לעשות דיל? אתם רוצים למכור, להצליח בביזנס? תמכרו לגויים. תמכור ליהודים, יש לך 1,000 שאלות על כל דבר, ותעשה לי הנחה פה, ומי אמר שזה כך? מלא שאלות. יהודים שואלים שאלות, אתה לא יכול למכור להם לוקשים. לגויים אתה יכול למכור. יהודים, איך השתכנעו יהודים לסיפור שלא היה ולא נברא, ואמרו לילדים שלהם, תמותו על זה. אם יגידו לכם שמשהו פה לא נכון, תהיו מוכנים לעלות על המוקד. וזה לא סיפורים. אנחנו יודעים בדיוק מה היה לאורך ההיסטוריה. היהודים הם עם קשה עורף. אגב, זו אחת מהשאלות. למה הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים? עשה לעצמו חיים קשים. עקשנים, קשה עורף, היה לוקח איזה טיואנים, או אני לא יודע מה, חבר'ה, צייטנים, צייטנים, מה שאתה אומר להם הם עושים. מכל העמים הוא בחר בנו, העם הכי עקשן בעולם. למה? כי לכל תכונה יש אפשרות להתנהג איתה נכון או לא נכון. איך אומרים עקשנות שלכאורה זה, יש לזה קונוטציה שלילית, נכון? איך אומרים עקשנות באופן פוזיטיבי? מכירים את המושג שנקרא מכבסת מילים? אתה מכבס את זה, פתאום זה יוצא נחמד. אז איך קוראים לעקשנות באופן הפוזיטיבי? דבקות במטרה. דבקות במטרה. המשימה שלנו היא משימה שקשה לבצע אותה. צריך עקשנים. אז בקדוש ברוך הוא בחר בנו. אבל מכיוון שאנחנו עקשנים, זאת בדיוק הראייה. אתם יודעים, תסתכלו בתורה את התיאור של יציאת מצרים ומה שקרה במדבר. כמה צרות עשו בני ישראל למשה רבנו? המון. הם ערערו על הכהונה וערערו פה. על מה הם לא ערערו? על זה שהם יצאו ממצרים. אי אפשר להכחיש את זה. יש פה עדות שעוברת אצל כל המשפחות היהודיות בעולם בכל שבת. עומד המבוגר שבמשפחה מעביר את זה לילדים שלו, והילדים שלו בבוא הזמן יעבירו את זה לילדים שלהם, וככה אנחנו קיבלנו את זה, וזה מה שנקרא באנגלית unbroken chain. זאת שלשלת רציפה עד לדור שיצא ממצרים. ממילא אנחנו יודעים, אנחנו לא מאמינים. אנחנו יודעים. עכשיו מי שלא קיבל, לא קיבל. והסיבות שהוא לא, זה לא סתירה, כי יש הרבה אנשים שלא יודעים. אז מה, מכיוון שאני לא יודע מתמטיקה, אין מתמטיקה? לא למדתי אף פעם גיאוגרפיה, אז אין גיאוגרפיה? אז אני לא למדתי, זה בעיה שלי. אבל המציאות פה היא כזו, שאין אפשרות שהדברים לא היו כהווייתם. ואגב, תבינו דבר אחד, זה לא רק כמה יהודים פנאטים במאה השערים מאמינים בזה. כמה אנשים מאמינים שכל מה שכתוב בתורה אמת? כל הנוצרים בעולם. מי שמכיר טיפה את התיאולוגיה הנוצרית. מה זה, מה יש להם? מה הספר שלהם? הם קוראים לו The New Testament, נכון? הברית החדשה. הם קוראים לזה The New Testament. אבל על מה בנוי ה-New Testament? על מה שהם קוראים? The Old Testament, מה שאנחנו קוראים The Only Testament. אבל כל הסיפור שלהם בנוי. כל נוצרי שיודע נצרות מהי, מאמין בבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, באברהם, יצחק ויעקב, במתן תורה, בזה שאנחנו העם היחיד בעולם שקיבל, שדיבר עם אלוקים בזמן שהאבות שלהם, ההורים שלהם, היו פגנים, עובדי אלילים. הם יודעים את זה. אז העדות פה היא לא רק של כמה יהודים דתיים. כל הנוצרים, על 2,000 שנה של זה, מיליארדים של אנשים, כל המוסלמים, האסלאם בלוי גם כן על הנצרות. זאת אומרת, הדבר הוא לא, הוא לא סיפור שאפשר היה להמציא אותו ולשכנע כמה אנשים. לכן יש פה אפשרות ידיעה וממילא חובת ידיעה. טוב, גמרנו את החלק הראשון. יש לי 10 דקות לחלק השני. חובה לדעת, ולכן זה כתוב בציווי של אנוכי השם אלוקיך שרוצה את ידך מארץ מצרים, שם נמצאת חובת הידיעה.
עכשיו אני שואל את השאלה, מה מקום יש לאמונה אחרי שיש ידיעה? אז דיברנו על מה זה ידיעה ואיך אפשר לדעת, אבל מה זה אמונה? עכשיו אנשים, אני אשאל, כי הייתי שואל אם היה זמן, מה לדעתכם זה אמונה? כשמישהו אומר אני מאמין, למה הוא מתכוון? עוד פעם, זוכרים את ההוא שאמר אני, לגבי דבר מסוים אני יודע, לגבי דבר אחר הוא אמר אני מאמין, בהנחה שהוא ברר את מילותיו. כשהוא אומר אני מאמין הוא לא מתכוון לאני יודע. אז אם אתה לא יודע למה אתה מאמין, שאלה טובה. אם אתה לא יודע למה אתה מאמין. אז הרבה אנשים יגידו שאמונה זה בכלל עניין של רגש, זה עניין של מסורת, נכון? המילה אמונה טעונה באור. ואמונה זה לא מה שאנחנו חושבים. אמונה שלא בנויה ואין לה בסיס, היא אמונה של הבל. שלמה המלך כתב את זה בספר קהלת, אתם בטח, בספר משלי, אתם בטח מכירים לפחות את החלק הראשון של המשפט, אני אגיד לכם למה. כי הייתה לכם גננת טובה. מכירים את המשפט, תראו עוד מעט, אני אומר משהו, אתם תשלימו אותו. פתי יאמין לכל דבר. מה ההמשך? זהו, אז זה בגן, ככה מלמדים. אבל האמת היא שזה חלק מפסוק, ובחלק השני של הפסוק לא כתוב לא חתול ולא עכבר. זה לא מייק אנד ג'רי. זה לא החתול ועכבר. הפסוק אומר כך, פתי יאמין לכל דבר, וערום, ערום זה פיקח, יבין דבר לאשורו. יבין לאשורו. יש אמונות של הבל. למעשה כל האמונות בעולם, כמעט כולם הם אמונות של הבל. אנשים מאמינים בסיפורים שלא היו ולא נבראו, מישהו העביר איזשהו סיפור ואנשים מחליטים להאמין. להאמין זאת אומרת, לוותר על חוש הביקורת, להגיד וואו סיפור נחמד יאללה שיהיה. ומאמינים בזה. ביהדות אין דבר כזה. כאמור רק שוטה מאמין למה שהוא לא ברור. כי אחרת למה אתה מאמין בזה? שמה יש לך שכל? מה אתה מאמין? אם מישהו אומר לך תאמין לי, תאמין לי, עד שהשאלות, תאמין לי. אם מישהו אומר לכם את זה, עצה טובה שלי, אפשר להתעלם ממנה, תפגשו מישהו שיגיד לך עד שהשאלות, תאמין לי, תברחו ממנו. לעבור למדרכה השנייה, לא לראות אותו. הוא רמאי. מה זאת אומרת, תאמין לי? אם זה נכון, תוכיח. אם אתה לא יכול להוכיח, אל תבקש ממני לקבל את זה בעיניים עצומות. לא, אין דבר כזה. צריך להבין, שכל זה לא רק מתנה. שכל זה מחויבות. You got it, use it. קיבלת שכל, תשתמש בשכל. ומי שמתעלם מהשכל, שיבוא בטענות רק לעצמו. אין ביהדות אמונה במה שלא ניתן להוכיח. היהדות לא בנויה על סיפורים. כמו שראינו, קודם כל יש חובה לדעת. עכשיו השאלה היא, אם יש חובה לדעת, איזה מקום נשאר לאמונה? הרי אין טעם שאני אומר, אני יודע שיש פה חדר ואנשים, ואני גם מאמין בזה. ואני גם מאמין בזה נראה מיותר לגמרי, לא מוסיף שום דבר הפוך, הוא נראה מפחיד, כי ידיעה לכאורה זה דבר ודאי יותר מאשר אמונה. יש בתורה מצווה שנקראת אמונה, אבל השורש של המילה אמונה זה האותיות א', מ' ונון. שורש, נכון? לכל מילה יש שלוש אותיות שהן השורש של המילה. אז אני רוצה להציג בקצרה בפניכם מפתח, והמפתח הולך ככה. כשאני רוצה לברר מושג, בלשון הקודש, בלשון של התנ״ך. הדבר הראשון שצריך לעשות זה לחפש את אותיות השורש. אז עכשיו אנחנו רוצים להבין מה זה אמונה. אותיות השורש הם א', מ' ונון. בסדר? השלב הבא, שורש זה כמו דימוי לעץ. יש לו שורש וגזע וענפים. יש הטיות שיוצאות מהשורש. זה הענפים. ההטיות שיוצאות מאותו שורש. אז בואו, אני אציין פה כמה הטיות שיוצאות מהשורש א', מ' ונון. חמש הטיות שאתם כולכם מכירים אותם כי אתם מדברים עברית ובעברית המודרנית המילים האלה מופיעות והן מופיעות בווריאציה גם בעברית התנכית בלשון הקודש. המילה הראשונה זה המילה אמינות. אמינות, השורש א', מ' ונון, נכון? מה זה אמינות? אדם מסוים הוא אדם אמין, חברה מסוימת היא חברה אמינה. ההטיה הבאה זה המילה נאמנות. נאמן, להיות נאמן. השורש א' מ' ונון. ההטייה השלישית, תנסו לזכור אותם, אוקיי? אמינות, נאמנות, אימון. אימון, להתאמן, לתרגל. זה יכול להיות בספורט, זה יכול להיות בלתרגל כל דבר, לכתוב במכונת כתיבה או אינני יודע מה, לנגן בגיטרה. בסדר? אימון, להתאמן. השורש א' מ' ונון.
ההטייה הרביעית זה המילה אומנות. פה בחיפה הרבה יותר קל להבין מה זה, כן, יש פה הרבה אומנים, יש פה כפר אומנים לא, לא רחוק. אומנות, השורש א' מ' ונ'. ההטייה החמישית זה המילה אומנת. אומן, אומנת, השורש א' מ' ונ'. עכשיו, כשיש הטיות שונות, עכשיו שימו לב שאין קשר מוכרח בין ההטיות האלה. אין must be connection, כלומר אין קשר מחויב. כמובן שכל עורך דין יוכל לעשות קשר בין כל דבר, אבל זה לא מחויב. נכון, מה הקשר בין אמינות לבין אומנת, או בין נאמנות, או בין אימון? אין קשר מחויב, אבל העובדה שהם יוצאים מאותו שורש, זאת אומרת שיש להם בסיס משותף. עכשיו יש עוד, המילה אומנם, המילה אמנה, המילה אמן בעצמה, שמשמעותה אישור, נכון? אז אחרי שאספנו את ההטיות, כאילו במפתח הזה יש ארבעה חלקים, החלק הראשון זה השורש. החלק השני, הטיות. אז צריך לאסוף כמה הטיות שיוצאות מאותו שורש. אספנו. החלק השלישי, האחד לפני האחרון במפתח הזה, וכשאני אגמור את המפתח, אתם תראו פה דבר מקסים, זה להגדיר כל אחת מן ההטיות באופן המדויק עד כמה שניתן. להגדיר כל אחת מהן. החלק הרביעי זה לצרף את כל ההגדרות, ואז תראו איזה עולם ייפתח. אז נעשה את זה במהירות, כי ממש אין זמן. אמינות, הגדרה. הגדרה. נזכור, אנחנו רוצים להבין מה זה אמונה, שזה חוץ מכל הדברים האלה, אבל זה יוצא מאותו שורש. אז ככה, מה זה אמינות? לא במקרה שמתי אותו ברשימה, במקום הראשון. אמינות. אמינות, כשאני אומר על אדם מסוים שהוא אדם אמין, או חברה שמייצרת מוצרים שהחברה אמינה. אמינות לא מתקבלת ברגע, אם יש לנו חברה שאף פעם לא שמענו עליה, שהיא מפרסמת איזשהו מוצר ומבטיחה שהוא עושה כך וכך וכך. היא עוד לא אמינה עד שזה יוכח. איך זה יוכח? הבטחתם, הצרכנים קנו, נשאל אותם אחרי חצי שנה, שנה, נו, מה שהם אמרו, עובד או לא עובד? ככה מתקבלת אמינות. ההגדרה של אמינות, אמינות מתקבלת רק אחרי עמידה במבחן. זו ההגדרה של ההטייה הראשונה. אמינות מתקבלת רק אחרי עמידה במבחן. ההטייה השנייה זה המילה נאמנות, נכון? לא על כל אדם אפשר להגיד שהוא נאמן. כמו שיש תנאי לקבלת אמינות או להגדיר מישהו כאמין, יש הגדרה לאיך בוחנים נאמנות. והנה ההגדרה. נאמנות מתקבלת רק, נבחנת רק מול פיתוי. ככל שיהיה פיתוי לא להיות נאמן וידרש הרבה כוח כדי להדוף את הפיתוי, אז נבחנת הנאמנות. אבל אין נאמנות, אתה לא יכול להגיד על אדם שהוא נאמן אם הוא לא עמד בפני אתגר שיסיט אותו מלהיות נאמן ויתגבר עליו. נאמנות אם כן נבחנת רק מול פיתוי. אז זו ההגדרה של ההטייה השנייה. אימון. בואו ניקח ספורט הכי קל. ניקח אותי למשל, אתם רואים את השרירים שלי? חלקים לגמרי. עכשיו נניח שאני פוגש איזה מישהו אומר לי, תשמע, בנה, השרירים שלך לא מפותחים. אתה יודע שאתה יכול להיות אלוף העולם ברמת משקולות? אני אלוף העולם? כן. אתה יכול לייצר פה הר, אתה יודע איך? תעשה ככה. הרבה פעמים יהיה לך פה הר. אז סתם, אני נותן את זה בתור דוגמה. כלומר, מה זה אימון? הגדרה. זה יכול להיות בכל דבר, לא דווקא בספורט. אימון, הגדרה, הוצאת פוטנציאל מן הכוח אל הפועל באמצעות מאמץ. בסדר? זאת ההגדרה של אימון. יש לך, כאילו, פוטנציאלית אתה יכול להיות במקום מסוים, אתה לא שם, אבל אתה יכול לעשות את זה. אם תתאמץ, תוכל להגיע. זה נקרא אימון. להוציא דבר מן הכוח אל הפועל באמצעות מאמץ. אז הגדרנו את ההטייה השלישית, ההטייה הרביעית. אומנות. מה זו אומנות? אז יש סוגים שונים של אומנות. ניקח למשל ציור, פיסול, הנה יופי של תמונה, ציור. עכשיו תראו לעצמכם שאדם הולך, רואה איזה תמונת נוף באיזה מקום פסטורלי. תמונת נוף ש... איך אומרים בשפה שירית, לירית? הרטיט מיתר רגיש בליבו, או בליבה. וואו. עכשיו, הוא חוזר הביתה עם האפקט שזה, ויש לו כישרון ציור, הוא לוקח בד, הוא לוקח צבעים, מצייר את התמונה. אבל זה יצירת אומנות, כי היא נעשית בצורה מאוד מדויקת. התמונה נראית כמו
HD 3D. שלושה ממדים HD. הוא שם אותה על הקיר, כולם בטוחים שיש פה איזה חלון שנפתח ואתה רואה באמת את המציאות כמו שהיא. נכון שזה כבר וואו, רמה גבוהה מאוד של ציור. מה אבל בעצם קרה כאן? אם ננתח את זה, זה יכול להיות גם על פיסול, זה יכול להיות גם על מוזיקה. מה אני רוצה לעשות? אני רוצה לשתף אנשים עם איזו הרגשה שהייתה לי. ההרגשה שלי היא אבסטרקטית, היא לא פיזית. מה אני עושה? אני לוקח דברים פיזיים ובאמצעות סידורם באופן מסוים אני משדר את אותה הרגשה לא פיזית. ולכן ההגדרה של אומנות זה הלבשת המופשט על המוחש. בסדר? זאת ההגדרה לאומנות. מהי אומנות? אנחנו בחלק האחרון, אומנת. מה זה אומנת? אז קודם כל צריך לדעת, הביטוי הזה מופיע בתורה. מעניין, בלשון זכר בשני מקרים. אצל משה רבנו כתוב, כי תאמר אליי שאהו בחיקך כאשר יישא את האומן את היונק. או מרדכי במגילת אסתר, והיא אומנת הדסה. או במגילת רות, רות נעמי הייתה אומנת לעובד אבי ישי אבי דוד, ותהי לו אומנת. מה זה אומנת? הגדרה. אני אומר פה את הסטנדרט, ואל תיבהלו מזה, אל תרגישו לא טוב, אני יודע, זה סף, זה רף מאוד מאוד גבוה. אבל תראו מה צריכה להיות אומנת. אומנת זה לא בייביסיטר. אומנת זה הרבה יותר מזה. אומנת אמורה להיות מופקדת על הפוטנציאל שיש בילד הרך הזה, ילד או ילדה, ולפתח את כישרונותיו. ולכן היא צריכה לדעת המון. קודם כל היא צריכה להיות בקיאה בכלל כוחות הנפש של האדם. פסיכולוגיה בכלל, כוחות הנפש של האדם. הדבר השני, אחרי שהיא בקיאה בכוחות הנפש של האדם, היא צריכה לעשות אבחון, דיאגנוזה, לגבי הפרויקט הספציפי הזה, וזה מאוד קשה, כי הילד קטן מאוד, הוא עוד לא... צריך באמת להיות כישרוני כדי לעשות אנליזה נכונה, של להבין מהם היכולות, כי תבינו, מאז בריאת העולם ועד אחרית הימים, לא נולדו שני תינוקות שמזיגת כוחות הגוף והנפש שלהם היא זהה. זה בלתי אפשרי, כל אדם הוא אינדיבידואל. ולכן כדי לנתח צריך כישרון מאוד גדול. אחרי שיש לנו בקיאות בכל כוחות הנפש שקיימים, אבחון של מה יש כאן, הרי לילד הספציפי הזה יש כישרונות ויש לו גם חסרונות. צריך להיות מודע להם. השאיפה צריכה להיות לפתח, לטפח את הכישרונות, לא להרוס או לדכא את החסרונות, כי זה ייצור ריאקציה, זה לא חינוך. להבין, לקחת אותם בחשבון ולבנות אותם כמנופים שבאמצעותם הכישרונות והיכולות החיוביות יבואו לידי ביטוי. זה בעצם הפרויקט. זה עוד לא נגמר כאן. צריך לדעת מתי לעשות מה. אם לא יש שיקול דעת נכון וינסו לעשות פה משהו שהוא עדיין פרימצ'ור, עוד לא בשל, אז זה לא יעבוד. אם נחכה יותר מדי, אנחנו יכולים לפספס את הרכבת. לכן צריך לדעת את העיתוי הנכון. אבל זה בסך הכל הפרויקט, וברגע שהפרויקט הזה נעשה נכון, האומנת הזאת עשתה את שלה. מה המטרה שלה? לגרום לילד הזה שכשהוא יצא לחיים, הוא יצא מנקודת הזינוק הטובה ביותר האפשרית. זה נקרא אומנת. אז גם פה יש דבר מאוד מעניין, שימו לב להגדרה. אומנת, ארגון הרמוני ומדויק של מזיגת כוחות הנפש השונים והמגוונים של הגוף והנפש. זה בעצם ההגדרה של מה זו אומנת. טוב, אז עברנו את החלק השלישי. זוכרים? אנחנו רוצים להבין מה זה אמונה, השורש, א' מ' ונון. אספנו הטיות, הגדרנו כל אחת מהם. עכשיו בואו נסכם את זה ותראו את התמונה המצטיירת. הואיל והם יוצאים מאותו שורש, יש קשר ביניהם. והקשר הוא כזה. בואו ניקח עכשיו את המושג אמונה ונעביר אותו את כל אלה. יש אמונות של הבל. רוב האמונות בעולם הן האמונות של הפתי, שמאמין לכל דבר, הוא לא מפעיל חוש ביקורת ולא כלום. לא על אמונה כזאת מדובר. האמונה ביהדות היא קודם כל וידעת היום. היא קודם כל אנוכי השם אלוקיך לדעת. זה הדבר הראשון. כלומר, התנאי הראשון של האמונה קודם כל זה שהיא תהיה אמינה. ומה ההגדרה של אמינות? נבחנת רק אחרי עמידה במבחן. כן? אז יופי. כדי שאמונה בכלל תהיה שייכת, כדי שמישהו יצא לאמונה ואני אסכים לקנות את זה, קודם כל אני אשאל אותו את כל השאלות כדי לוודא שזה אמין. אחרי שווידאתי שזה אמין, מה קרה? זה הפך להיות ידיעה.
ביררתי, נכון? זה ידיעה. אז איפה האמונה? מבין כל ההטיות שאמרתי לכם, אמונה זה הטיה מספר 2. מהי הטיה מספר 2? נאמנות. זוכרים את ההגדרה מהי נאמנות? נאמנות נבחנת רק מול פיתוי. עכשיו תראו סוד גדול מאוד בכוחות הנפש של האדם. יש אנשים, אני שמעתי כל כך הרבה, אני כבר בתחום הזה יותר מארבעה עשורים. שמעתי כל כך הרבה אנשים שבאו לשמוע או ללמוד יהדות, וחלקם באו ללמוד וחלקם באו ככה קצת לנגח ולא ממש ככה להסכים. פגשתי לא אחת ולא שניים אנשים שאמרו לי, תשמע, יש לי המון שאלות. המון שאלות על היהדות, על האלוקים, על התורה, על הכל. עוד לא פגשתי מישהו שיכול לענות לי על השאלות האלה. אם באמת מישהו יענה לי על כל השאלות, מחר אני עם כל החבילה. עכשיו יש אנשים שאומרים את זה סתם, אבל יש אנשים אמיתיים שהם, כלומר הם כנים עם עצמם, אבל הם לא ריאליים. גם אם יענו למישהו על כל השאלות, ברמה שתספק אותו מעל ומעבר, יש איזו אשליה, בעיקר בגלל התקדמות המדע, שאנחנו אנשים רציונליים. כלומר, אנחנו אנשים לוגיים. ברגע שיש לי תשובה ואני יודע שזה כך, איך אומרים? מה, אני אעשה שקר בנפשי? אם אני יודע שזה נכון, אז אני הולך על זה. מי שאומר את זה לא מבין דבר וחצי דבר בטבע האדם. לכל אחד מאיתנו יש מחשב, הוא כאן. כל מיני מחשבים באיכויות שונות, אבל בסך הכל יש לנו מחשבים. אבל אנחנו לא מחשבים. כשאנחנו הולכים לקבל החלטה בחיים, יש לנו שני כוחות שמחליטים, השכל והלב. ובדרך כלל מי שמקבל את ההחלטות זה לא השכל, זה הלב. הלב זה אומר ההרגשות, ההרגלים, הנוחות. ואז הוא ראה איזה פלא, קח את האדם הכי רציונלי בעולם. אני פגשתי כאלה, אנשים באמת רציונליים, אנשי מדע, אנשים רציונליים, אנשים שבאמת מחושבים. אבל חלק מהם מעשנים. שאלתי את האדם הרציונלי המעשן, תגיד, למה אתה מעשן? אתה יודע שהעישון מזיק לבריאות? כלומר, זה הוכח חד משמעית, שזה חוסם כלי דם, זה מקדם סרטן, זה צרות צרורות. אתה לא רוצה לחיות כמה שיותר? אתה לא רוצה לראות את הילדים שלך ואת הנכדים שלך מתחתנים? אתה לא אוהב את החיים? הוא אומר, אני אוהב את החיים, אני בהחלט רוצה. נו, אז למה אתה מעשן? העישון מזיק לבריאות. אנשים יודעים את זה, אף אחד לא מתווכח עם זה. המעשן הכבד האחרון שטען שכל סיגריה שהוא מעשן מוסיפה לו בריאות, מת לפני יותר מ-60 שנה. הם כבר לא אומרים את זה. זה ברור לגמרי. אז למה? השכל אומר לך בוודאות, זו דוגמה, שעישון מזיק לבריאות. אבל איך אמר פעם מישהו? הטעמים למה לא לעשן הם רבים מאוד. אבל הטעם של הסיגריה גובר על כולם. כלומר, אנשים יודעים בוודאות גמורה משהו ופועלים אחרת. למה? למה? בגלל הקונפליקט שקיים בין השכל לבין הלב. מה המצווה של אמונה בתורה? זה הפסוק שאיתו פתחנו. וידעת היום כאן. אבל זה רק מתחיל. והשבות האלה לבביך. תחבר את שני אלה. אסור שתהיה סתירה בין השכל לבין הלב. האמונה, זאת הגדרתה, היא הנאמנות לאמינות של הידיעה. זאת אמונה. האמונה לא באה במקום הידיעה, זה אמונה של פטי. האמונה האחראית היא בראש ובראשונה ברור מוחלט שזאת האמת. עכשיו, אחרי שזאת האמת, אז אני בבעיה. כי התרגלתי אחרת, ולא ממש בא לי עכשיו לשנות את החיים, ואפילו שזה נכון, אז מה? הטעם של הסיגריה עולה על כל הטעמים כולם. מצוות האמונה זה שאסור שתהיה סתירה בין השכל לבין הלב. זוכרים אבל מה זה אמונה? אמונה נבחנת מול פיתוי. ויש המון פיתויים. המון. אם אתה לא יודע, אז אתה בכלל עיוור. רק אחרי שאתה יודע, עכשיו אתה צריך להתעמת עם הידיעה הזאת, ויש שתי דרכים. בזה אני אסיים, ולא גמרנו את השיעור. אבל בזה אני חייב לסיים עכשיו. תראו. תארו לעצמכם שיש כאן שני דברים. כאן נמצאת האמת, וכאן אני נמצא. ואני לא ממש, כי בהרבה דברים
נולדתי, גדלתי, נוח לי, יש לי חברים, יש לי חברה, יש לי נורמות חברתיות, לא רוצה להשתנות. עכשיו, יש בעיה בפסיכולוגיה שנקראת בשם דיסוננס קוגנטיבי. דיינו סתירה בין מה שאתה יודע בשכל לבין איך שאתה חי. ברגע שזה מתחדד, אתה לא יכול לחיות עם זה. זה לא נותן מנוח, הדיסוננס הקוגנטיבי. זה בדיוק העניין שעומד מאחורי המשפט שציטטתי קודם לכן. אני לא יכול לעשות שקר בנפשי. אם ברור לי שזאת האמת, אני לא יכול לחיות בשקר. יש שתי דרכים לפתור את הבעיה. הדיסוננס זה חוסר התאמה בין האמת לבין איפה אני נמצא. יש שתי דרכים לפתור את הבעיה. דרך אחת קלה ולא נכונה, ודרך אחת קשה וכן נכונה. מה צריך לעשות? לצמצם את הפער, נכון? צריך שזה יהיה יחד עם זה. אז כשיש לי את האמת ויש אותי, ואנחנו לא ביחד, אני חייב לצמצם את הפער. הדרך הקלה זה להשאיר את עצמי איפה שאני ולהגיד על האמת, רגע, מי אמר זאת האמת? אולי בוא נזיז אותה טיפה שהיא תתאים אליי, ואז אני מסודר. זה נקרא בפסיכולוגיה רציונליזציה. דהיינו, אני, קבלו אותי איך שאני, כלומר אני אומר לאמת, תקבלי אותי איך שאני, ואני זה האמת. זה דרך מאוד קלה. אבל פתרת את הבעיה, אין דיסוננס. אין דיסוננס. הייתה פה אמת, אתה פה, אתה מקרב את האמת אליך, אתה לא מזיז את עצמך במילימטר, והנה, יש לך את האמת שלך. שלך. זו הדרך הקלה. היא פותרת את הבעיה. אפשר לישון בלילה אחרי זה. הדרך השנייה היא הרבה יותר קשה. האמת היא אמת, היא אובייקטיבית, אני לא יכול לשחק איתה. מה שנותר לי זה להזיז את עצמי לכיוון האמת, ואז אני פותר את הבעיה. זה עבודה. זאת עבודת חיים. זאת כל האמונה, כולה. הנאמנות לאמת. אז קודם כל, קיבלת שכל, תברר מהי האמת. ביררת מהי האמת, תבין שייצרת לעצמך את הבעיה הכי גדולה של חייך. את זה אמר זיכרונו לברכה אורי זוהר. כשהוא הבין שזאת האמת, הוא הבין שהוא בבעיה שהוא לא יכול להיפטר ממנה עכשיו. אם אתה לא יודע, ויש הרבה אנשים שלא רוצים לדעת, ועוד יצטטו לך פסוקים, יוסיף דעת, יוסיף מכאוב, לא רוצה לדעת, תעזוב אותי. כי ברגע שאתה יודע, אתה בצרה. עכשיו אתה לא יכול לישון בלילה. אז מה עושים? שמעתי את האמת, אוקיי, ביררתי. אבל אתה יודע מה? אפשר להסתכל על זה אחרת. ואז להקריב אותה לכאן והכל טוב. אבל אם אתה רוצה להיות אדם אמיתי, תבין, אנחנו לא בעולם סתם. אנחנו בעולם כדי לבנות את עצמנו. והבנייה של עצמנו זה לזהות מה נכון ולשנות את עצמנו ביחס אל האמת. זאת האמונה. האמונה זה הטעיה מספר 2. להיות נאמן לאמינות של הידיעה. להיות נאמן זה כרוך בפיתויים שצריך להתגבר עליהם. ולא קל להתגבר עליהם. אתם יודעים מה צריך לעשות אם כן? להתאמן. וזאת הטעיה מספר 3. אימון, להתאמן. ואימון יש תרגילים, נכון? אתה לא נהיה בבת אחת אלוף העולם, אתה צריך לעשות תרגילים. שידר לנו ריבונו של עולם 613 תרגילים. תעשה אותם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, תהיה אלוף העולם. בהתחלה זה יהיה קשה. אבל כשאתה עושה מתרגל, אתה נהיה אלוף. זה קל מאוד. תבינו, אלוף העולם שבהרמת משקולות, נגיד שלא יתאמן אף פעם, כשהוא התחיל את המסע, אמרו לו תרים, הרים 5 קילו, התמוטט. 5 קילו, הוא צריך להגיע ל-500. כן? לא התייאש, המשיך. הגיע ל-10. אומרים לו, נו, איך זה ה-5? קייטנה. כשהוא יגיע ל-15, 10 יהיה קייטנה. ובסוף הוא יגיע ל-500 והכל יהיה קייטנה. אבל זאת עבודת החיים. התפקיד שלנו זה להיות אלוף. והאלוף הוא דורש אימון. התוצאה, יצירת אומנות מדהימה. נכון? כי מה אתה עושה? מה זה אומנות, זוכרים? להלביש את המופשט על המוחש. כלומר, המוחש זה אני, הגוף שלי, איך שאני. המופשט זה האידיאל של איך צריכה להיות צורת אדם. עשית את זה, הלבשת את המופשט על המוחש, יצרת פה יצירת אומנות. ולכן יש הבדל בין פסל, שנראה הכי הכי מדהים בעולם, מאוד קרוב לילד, נגיד בוכה או צוחק. מישהו עשה את זה מגוש של אבן. מי שעובר ליד זה נרתע לאחורה לרגע כאילו שזה ילד אמיתי, בסוף הוא... לא, זה רק פסל. כבר דוד המלך אמר על זה בתהילים. מה הבעיה עם הפסלים? עיניים להם ולא יראו. אוזניים להם ולא ישמעו. האומנת לוקחת ילד אמיתי, לא פסל. היא לוקחת ילד אמיתי, ולכן זה הטעיה החמישית, האומנת. אז האומנות היא לא על סתם דברים, אלא על דבר אמיתי.
האמונה היא מדרגה אחת מעל האומנת. למה? כי מה עושה האומנת עם כל הכישרון והידע והיכולת? היא אומרת למישהו אחר מה לעשות. מה האמונה דורשת מאיתנו? לומר לעצמנו מה לעשות. זה לא להגיד לאחרים. אתה יכול לדבר ולבזז כל ימיך בלהסביר לעולם מה הוא צריך לעשות. לעצמך אין זמן. זאת האמונה. זהו, זה הקשר שבין המוח לבין הלב, זה הקשר שבין הידיעה לבין האמונה, ודיברנו פה על דברים מאוד מאוד מהותיים בבסיס של היהדות. אז בעזרת השם ההרצאה הוקלטה, אני אעלה אותה לרשת, ותוכלו לשמוע אותה עוד פעם, ולחלק אותה עם כל מי שמסכים להיות נחשף לאמת, בלי לפחד שוואו, יוסיף דעת יוסיף מכאוב. כי החכמים אומרים, נכון, יוסיף דעת יוסיף מכאוב, ואף על פי כן יוסיף דעת. טוב, תודה לכם על ההקשבה.